פחות מחלקן של כל המדינות השכנות. ועוד אני מאמין שאנחנו הולכים סחור, שאין סיכוי שעוד מלחמה תעזור, ושכל הדיבורים על מאבק בטרור תחלטם רק להרשים את העולם הנאור. אני מאמין שרוב על השקיעה בחינוך, שסדר העדיפויות מוכרח להיות הפוך, שמשכורת הבכירים היא שערוריה, שצריך לפרק ולהזיז את הקריה. אני מאמין שאין פה שוויון, שהגזענות שבתוכנו תוליד את העשור, שאם לא נתעשת לא נתחיל להבין, ספק אם נוכל לחגוג עוד שישי, וזה לא יזיז לאף אחד את התחת, עד שהם יתחילו להראות פרווחים. אני מאמין שחייבים בעתיקות לתנוח בעקביות בבעילות תרבות, ואם יש בעיה את התקציב לבסט, תנו לי את הכסף אני ענווה. אז עמוס ערכים מלא תובנות, הוא אוסף את עצמו מתחיל לעשות, חונקים עמותות משתתף בהפגנות, מגייס את המשאבים מדרך את הפעילות, מתרגל ומסביר צריך ומה כדאי לעשות אחרת, כמה הפתרון נמצא ממש סביב הפינה, וכמה קל יהיה לשנות את התמונה. בטח. יאללה, יאללה, let's go.